הייתה לי איזו עיראקית, הישר מבגדד, תמיד עם חלוק ארוך וצמידים מזהב. עליתי 7 קילו בשבועיים כך לפתע, בו יבדלק תאכל, הכנתי שוב עקוב בפטטה. היא הייתה לבנה כל כך, הפולניה, הדליקה אותי בטירוף, ואני גם אותה. כמה שזה היה מחרמן, איך שהוא נעמד, ופתאום היא אמרה תתלבש ותשאיר אותי לבד. משם למרוקאית טורפת בדם, לא נתנה לי לזוז, תישאר אתה כאן, כשניסיתי לברוח היא צחקה, היא מותק, רק תנסי, כשפה אותי שערת מחזור לתוך הקפה. ילד בוא ותקשיב, לא משנה מה יקרה, כמה היא תפנק במיטה ואותך תספק. כבר עדיף שתקפוץ מהגל, תתאסלם או כך רומניה, בעד שום ג'חנון שבעולם אל תהיה עם תימניה.